בימים אלה אנחנו מתבוננים בחורבן בית המקדש. יש הלכות, יש הרבה דברי תורה שמדברים על העבודה שלנו בימים האלה. מה אנחנו צריכים להתבונן בעניין של חורבן בית המקדש? עניין של חורבן בית המקדש זה להבין את המהות הרוחנית של חורבן בית המקדש. כשהיה לעם ישראל, היה בית מקדש ראשון ואחר כך בית מקדש השני, מציאות הבית מקדש פירושו התחברות פנימית בתוך הלב שלנו עם הקדוש ברוך הוא. חורבן בית המקדש זה איבדנו את ההתחברות הפנימית. המהות של הגלות זה הסתרת פנים. והסתרת פנים, הפירוש הדבר, שאין לנו הרגש, אנחנו לא מרגישים את האור של השם בתוך הלב. הימים האלה שאנחנו עוסקים בהתבוננות בחורבן בית המקדש, אנחנו מתבוננים בנקודה הזאת כמה חסר לנו הקשר וההתחברות עם הקדוש ברוך הוא. כמעט כל הצרות, כל האיסורים, כל טלטולי הנפש שהדור שלנו עובר, זה בגלל שלא מרגישים בלב את האור של הקדוש ברוך הוא. לכן הימים האלה שאנחנו מצטערים על חורבן בית המקדש, אנחנו מצטערים על החוסר הרגשה שיש לנו בלב בהתחברות עם הקדוש ברוך הוא. להקדשת השיעורים של הרב להצלחה, לזיווג, שלום בית, רפואה, לעילוי נשמת. התרומה עבור עזרה להפצת התורה. ניתן לפנות לטלפון 02-650-2929. תודה רבה ותזכו למצוות.